אחד, שתיים, שלוש. אני מתרגש אני סוף סוף עובר את הניתוח, אבל... עדיין עוברת בי תחושה מוזרה. אני שמח שאני פה, אבל... אדם? אדם? אתה בטוח שאתה רוצה לעזוב את הצוות שלך? את הפלוגה שלך? אי אפשר לשנות את מועד הניתוח? זה קריטי דווקא עכשיו? את האמת שאני חייב, אני אומר. יהיה לי המשך. אני רוצה להאמין שכן, אבל <laughs> אני מפחד שזה לא יקרה. נולדתי, xxy 47.